היום נדבר על מוזיקה. ואי אפשר לדבר על מוזיקה בלי להזכיר כמובן את הנגינה שהייתה ללווים בבית המקדש, גם לכהנים, לא רק הלווים. וכמו שכולנו מכירים, יש כמה וכמה פסוקים שמסבירים שהתפקיד של המוזיקה היה להשרות שכינה במקדש. מה זאת אומרת? יש משהו בנגינה שכשאדם שומע אותו, נפתח לו איזה מקום בנפש, והוא יכול להגיע להשראת שכינה. יש עוד פסוק שכולם מזכירים אותו, וכן נגן המנגן, ותהיה עליו רוח השם. כן? מדובר על נביא שבזמן יושפט היה צריך להתנבא על מלחמה מסוימת, אז הוא אומר, אני לא יכול עכשיו, קחו לי מנגן. מישהו מנגן, ככה הוא נרגע, הוא מגיע למקום הנפשי הראוי, ואז שורה עליו רוח השם. גם בשעה ששלמה חונך את בית המקדש, אז יש שם תיאור איך שורה שם שכינה, נקרא את התנ"ך משם, נקרא לכם את הפסוק. מיד נדבר, ואנחנו מתייחסים להיום, הכל בהתייחסות לימינו. זה דברי הימים ב', פרק ה', כן? והלווים והמשוררים לכולם, לאסף, לאמן, לידותון, לבניהם ולאחיהם, מלובשים בוץ במצלתיים ובנבלים וכינורות, עומדים מזרח למזבח, ועמהם כהנים למאה ועשרים מחצרים בחצוצרות, כן, זה התיאור של חנוכת המקדש. והיה כאחד למחצרים ולמשוררים להשמיע כל אחד, להודות ולהלל להשם, וחיירים כל בחצוצרות ומצלתיים וכלי השיר ובהלל אדוני, כי טוב, כי יהיה חסדו, והבית מלא ענן בית אדוני. ולא יכלו הכהנים לעמוד לשרת מפני הענן, כי מלא כבוד אדוני את בית האלוהים. זאת אומרת, זה לא היה בניגון סתם, אלא היו שם מנגנים בכל מיני כלים, וברגע שהם הצליחו לנגן ולהשמיע כל אחד, אנחנו מבינים קצת מה הכוונה עם כל אחד. כל אחד מאיתנו לא פעם שמע אנשים שמנגנים, נכון? אז אם יש הרבה מנגנים, מה צריך בשבילהם? מנצח, נכון? המנצח הוא מצליח לעשות מכל המנגנים כל אחד. פעם זה, פעם אחר. הם משלימים אחד את השני. וכשהם מצליחים לייצר כל אחד, אז באותה שעה שהם, זה קורה בחנוכת המקדש, אז שורה שכינה בבית המקדש. אז כולנו מבינים שהניגון הוא לא בשביל אלוקים, אלא הוא בשבילנו. זאת אומרת, יש משהו שבנפש פותח את הנפש מבחינתנו, וכשאנחנו שומעים את הניגון המושלם הזה, שכולם מנגנים ביחד כל אחד, אז יש בנו מקום שבו הוא יכול לקבל נבואה, יכול לקבל השראת שכינה. ולכן, עבודה מרכזית בבית המקדש הייתה עבודת הנגינה, כן? שהעבודה הזאת הייתה עבודה מאוד מיוחדת, מאוד
מדויקת. כתוב שהלוויים היו לומדים את הניגון הזה כמה שנים, 5 שנים, ובכל שלב הם היו גורמים באמצעות הנגינה הזאת לאנשים ששומעים אותם להתנבא. כן? זאת אומרת, כל אחד במדרגה, יש הרבה מדרגות בנבואה. לא כולם באותה מדרגה של נבואה, אבל יש מדרגות, כן? נקרא לכם פסוק ממלכי, מדברי הימים פרק א', חלק א', כן? לא מוצא את זה, אבל הפסוק אומר שהם היו מנגנים, וכשהם היו מנגנים אז היו מצליחים לנבא את השומעים, כן? פרק, דברי הימים א', פרק כ"ה. ויבדל דוד ושרי הצבא לעבודה לבני אסף והימן ונתון הניבאים בכנרות ובנבלים ובמצלתיים. מה זה הניבאים? בהמשך לדתון בני דתון גדליהו וצורי וישעיהו וחשביהו ומתתיהו שישה על ידי אביהם ידותון בכינור הניבא, כמובן מנבא אנשים אחרים, על הודות והלל אדוני. וככה יש פה רשימה של אנשים שהיו מנבאים אנשים אחרים. זאת אומרת, זה היה, התפקיד של הלוויים היה לקלוט את העולים שעולים לבית המקדש, לזהות את המקום הנפש שלהם, את המקום הבריא, ואולי את המקום שצריך את התיקון, שצריך את הנגיעה הנכונה. ואם אדם חטא, אז באיזה מקום הוא חטא, באיזה מקום זה הגיע אליו. לדבר ישר עם הנפש שלו, עם הרוח שלו, עם הנשמה שלו. כן? ואם הוא חטא, אז הם מנגנים את הניגון הנכון, כדי שיעורר אותו לתשובה בנקודה שהוא פגוע בה. ואם הוא אדם שלא בא כי הוא חטא, לא מביא קורבן חטאת או אשם, אלא הוא מביא קורבן שלמים, או, כן? שזה קורבן של שלמות, של שלום, אז, והוא רק נמצא במקום שצריך להתנבא, או עלי, כמו שאלה שהיו עולים ברגל והם מתנבאים, אז זה ניגון אחר, זה ניגון שנועד לרומם אותו ולהביא אותו למקום של נבואה. או, אז הגמרא שואלת באמת, מה העיקר, העיקר היה השירה בפה או הניגון? וההלכה אומרת, וככה נפסק לשולחן ערוך, שעיקר שירה בפה, והכלים הם נועדו רק לסייע לשירה שבפה. למה היא נפקא מינה? שזה משמעות. אם אנחנו אומרים שעיקר שירה בפה, אז הלוויים, המשוררים שהיו בית המקדש היו על... הלוויים,
אבל מנגנים יכולים להיות גם מישראל, לא חייבים להיות דווקא מהלוויים. מכיוון שכל הניגון הוא בסופו של דבר נועד ליצור מקום של שירה נכונה. ומה, היו שרים ניגונים או שירים מילים? כל המזמורים בתהילים מתחילים במילה שכולם מזכירים אותה, למנצח, בפירוש של המנצח. כמו שאמרנו קודם, כל העבודה היא לא הניגון, אלא הניגון שיהיה מתואם, כן? ואת לעשות אותו, לחבר אותו שיהיה מתואם למקום הנכון של גם של השומעים וגם לתאם בין כל המנגנים, כן? בין הכינורות, לחצוצרות, למצלתיים, לכלים אחרים, יש שם הכלי שנקרא מגרפה. לא כך מוכר מה זה, אבל יש ידותון, יש נחילות, יש כלים שונים שמוזכרים בתהילים. אז יש שם מזמורים שנקראים למנצח בנגינות. יש מקומות שמתחילים מזמור, כן? שזה בלי ניצוח בנגינות, זה רק שיר. זה תשובה לשאלה, אם יהיו מנגנים או שרים. ורוב השירים היו שם השירים שכתובים בתהילים. זאת אומרת, אלה היו השירים שהיו שרים אותם בבית המקדש. כמובן שיש שירים כאלה, שירים אחרים. מותאם לכל שעה ומקום. למשל, שירי המעלות, כולנו מכירים, אלה שירים ששרו אותם על המדרגות שהיו עולות, 15 מדרגות שהיו עולות לכיוון עזרת הכהנים, וכנגדם יש 15 שירי המעלות, שאומר, נדמה לי, בן עזר שהיו שרים כל אחד מהם ב... קוראים לזה היום מקם אחר, מקום אחר, כן? במקום אחר, זאת אומרת, אתה שר את זה בטון אחר, זאת אומרת, לא רק היו עולים מדרגה פיזית ברגל, אלא גם היו עולים מדרגה רוחנית בנשמה. אז 15 שירי המעלות הם 15 שירים שהיו נוהגים, שהיו מנגנים אותם, ומכוונים בהם להעלות את השומעים מדרגה אחר מדרגה. עד שהם הגיעו למקום שהם נמצאים במקום הגבוה. כן? אז יש אומרים שכל הביטוי מקם הוא למעשה תרגום מערבית למילה מקום. כן? שכמו שכולנו יודעים שבית המקדש נקרא מקום. כן? אז יש לך 15 מקומות שאתה צריך לעלות שוב, בנפש, וקמת ועלית למקום אשר יבחר השם אלוקיך בו. שזה מקום שאתה תחייב לקום ולעלות. ולכן השירים נקראים שירי המעלות. שירי המעלות, שירי העלייה. העלייה הרוחנית, שהאדם עולה. האדם לא יכול לצפות לנבואה כשהוא לא עושה את התנועה הנכונה בנפש שלו כדי לעלות מדרגה אחר מדרגה. אז זהו, אחד הדברים שיש בגלות זה השמירה על השירה שלא תהיה במקום המקולקל שלה. מה דעתך על טרנס? אני אדבר על הכל, בדיוק על זה מדבר עכשיו. מה פירוש? שתהיה במקום המיוחד שלה. לא מכירים את השיר על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו וזוכרנו ציון. על ערבים בתוכה תלינו כנרותינו. מה זה על ערבים? עצי ערבות, כן? למה? כאילו, הכבנו אותם שם. כי שם שאלונו שובנו דברי שיר, השובים ביקשו שנשיר להם, ותוללנו, אלה שתלו אותנו, כן? ביקשו שמחה. שירו לנו משיר ציון. אתם יודעים לשיר, נכון? ואיך נשיר את שיר השם על אדמת נחם? אומרים, איך נשיר את שיר השם? אז חכמינו מספרים את הביטוי, מה זה איך נשיר? כולנו מכירים את הביטוי איך, לא אמרו, לא יכולים, מה אמרו? אנחנו לא יכולים, לא רוצים, אנחנו לא יכולים, למה לא יכולים? חכמינו אמרו שכל אחד מהם נשך את
את הבוהן שלו ושבר אותה. כן? ואתה לא, הוא לא יכול לנגן, הוא לא יכול לתפוס את הכינור, הוא לא יכול... כמו אנחנו לא יכולים, הבוהן שלנו שבורה. איננו יכולים לשיר. למה לא יכולים לשיר? תשיר, מה הבעיה? ההורים, אם יש ככה, אם אנחנו נשיר פה, נעשה תחליף בית מקדש, אז נשכח את ירושלים. אנחנו לא רוצים תחליף זול, שקרי, למקום שאנחנו מצפים לו. אם אשכח ירושלים, תשכח ימיני, כן? תדבק לפני לחכי אם לא אזכרכי. לא רוצה לשיר. לא ביד שמנגנת ולא בפה ששר. אם לא עלה את ירושלים לא עושים חתי. זה השיר שהם אומרים, אנחנו לא נשיר. לא נוכל לקבל שום תחליף. וזה דבר מאוד מעניין, כמו שכולנו יודעים, יהודים בעולם הם גאונים בכלכלה. 40% מכלל מקבלי פרס נובל בעולם בכלכלה הם יהודים. אנחנו בסך הכל חצי אחוז, עשירית אחוז מהאנשים בעולם, אלפית, אלפית, וכל היהודים בעולם זה שתי אלפיות, כן? אפילו לא חצי, אפילו לא רבע אחוז, בקושי רבע אחוז. שתי אלפיות מכלל העולם. אבל היה כעת תערוכה של המצאות בתחום הרפואה באנגליה לפני שבועיים או שבוע. מתוך 80 המצאות שיש בעולם, 40 הם ישראל. ברפואה אנחנו יכולים להיות 50% מהעולם, זה בסדר גמור. כן, בכלכלה אנחנו 40% מהפרס נובל בעולם, בפיזיקה 25%, כאילו מובילים ביחס בכלל לא פרופורציונלי למספר שלנו, אבל במוזיקה. כמה יהודים בעולם יש גאונים במוזיקה? התשובה היא כמעט אפס. למה? מה זה? היו כמה. מלחינים ממש, אבל בלי יחס, כאילו, אתה אומר, מוזיקה זה לכאורה הדבר הכי צפוי שיהודים יהיו בו אלופים, אבל ממש לא. איפה יש מוזיקה טובה? בכנסיות. מה? בכנסיות. כל הקונצרטים שאנחנו מכירים, מיסות. נכון? זה כנסייה. הם לקחו את השירים, ואיזה שירים הם שרים? איזה שירים שרים בכנסיות? תהילים. הם לוקחים שירים מתהילים, מה? ממש כך. שירים מתהילים עם כלי נגינה שחלקם לקחו מבית המקדש, כן? מנגינות שחלקם לקחו מבית המקדש, והם לקחו כנסייה ואמרו, יאללה, נעשה תחליף. יש במקום היהודים, אנחנו היהודי החדש. זה הביטוי שלהם, כן? אנחנו היהודי החדש. לקחו את כל הקדושה של בית המקדש, את המנורה, כן? את הזהב של ירושלים, וגם לקחו את השם שלנו. אנחנו במקומכם. אנחנו גם ניקח את השירים שלכם. בואו תשירו לנו. בואו תלמדו אותנו, איזה שירים שרת בירושלים? תשירו פה עכשיו, בוותיקן. אבא שלך תלוי על העץ, כן? אחותך שבויה, כי שם שלנו שובנו דברי שיר ותוללנו. שמחה, בואו תנגנו לנו פה, בדרך לקרימיטריום. ניגון שלא מבטא שלמות נפשית. זה הבעיה הגדולה. ניגון שהוא כמו סם. אדם תולה את השני, אלא תנגן לי פה איזה ניגון שאני אהיה בסחי כזה. תביא פה איזה כוסית, אני ארגיש טוב, אני ארגיש, וואלה, דבקות באלוקים. תליתי את אבא שלך אתמול ואנסתי את אחותך שלשום? שטויות. הניגון פה חפר על הכל.
כי שם שאלונו שובנו דברי שיר, ותועלנו שמחה. איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? לא נשיר. על גיל בעמים, אל תשמח ישראל, גיל בעמים, יש פסוק. לא שייך, לא מתאים לנו. אנחנו לא נהיה שותפים בשום זיוף. אנחנו רוצים את הניגון של הקודש. את הניגון של הנבואה, לא את הניגון של, של הזיוף. עכשיו, אני רוצה לספר לכם איזשהו סיפור שקשור לניגונים. ישמע לכם הזוי, אבל זה פשוט עובדה. כל אחד יכול לבדוק את זה. מקום המדינה, עד ששת הימים, לא היה, לפי אני זוכר לכל הפחות, לא היה שום ניגון חדש שנוצר בשירי קודש. לא היה. לא, פשוט לא היה אחד שמנגן חוץ מקרליבך, שממש היה שנה או שנתיים לפני ששת הימים, הוא התחיל לנגן. אבל לא היה. היו שירי ארץ ישראל. אלה היו שירים שבאמת חדשים, יצירה יסודית חדשה, אבל לא היה בקדושה כלום. כלום, פשוט לא כלום, לא היה. ידיד נפש זה שיר מפה מצפת, שחיבר אותו רבי אלעזר הזכירי. יש, ריבון עולם, יש כמה שירים שכתבו אנשים מיוחדים שהצליחו להגיע לרוח הקודש גם כשהם היו בגלות. אבל אישה אחד לא הלכים פסוק? לא הלכים, היהודים לא שרו, לא ניגנו, חוץ מכמה שירים בודדים, בתקופת הגלות. יש שאלה בכלל אם מותר לשיר שירי שבת בשולחן שבת. יש שמיים כאלה שאומרים שאסור. לא, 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 לא מדבר עליכם, מדבר על הגלות. אני זוכר, לא תרגעו, תרגעו. אני הייתי בחתונות בירושלים, הייתי, עד היום יש חתונות בירושלים, שאין שם תזמורת. יש שם כתוף אחד, וזהו. מה? מה זה? זה הלכה, לא? זה לא הלכה. זה לא הלכה. אני מסביר את המקור הזה. הלכה, אנחנו לא נוהגים כך, אנחנו משתדלים שבחתונה יהיו כמה שיותר כלים שיש לשמחה. זאת ההלכה שאנחנו פוסקים כלפיה. אבל אני מכיר אנשים שפוסקים, מאיפה זה מגיע? מאיך נשיר את שיר השם? אל תזייף. אל תייצר... נכון, אני מספר מה היה בגלות, בתקופות. הייתה מציאות שבה, למה הם עשו את זה? מה, יהודים לא רוצים לשמוח? אומרים, זו שמחה מזויפת, אתה יוצר מצג שווא, כאילו אנחנו נמצאים במקום טוב, וכאילו הכל בסדר. והכל בסדר, הכל נפלא, והנה תראו איזה שיר, ואיזה שמחה, וריקודים, וזה. ומעבר לקיר יש צער גדול, וכאב גדול. גם עכשיו יש צער גדול. ובלבול גדול, נכון. אבל זה לא באותו קנה מידה. אז אני רוצה רק להביא את הסיפור. אז אמרתי, עד ששת הימים, לא היה יצירה ישראלית כמעט, חוץ משירי ארץ ישראל, ומששת הימים, זה פשוט נפתח איזשהו סכר. אני זוכר שתוך שנה, שנתיים, התחילו לייצר כל מיני שירים, ולפתוח איזה הקלטות ותקליטים, והתחילה יצירה רוחנית. היום אין כמעט שבוע שלא יוצא איזה שיר חדש, או איזה דיסק חדש. הם שירים מדהימים, הם מאוד יפים. כי נפתח איזה שער רוחני, שער בנפש. נפתח את זה שער בנפש. אז נכון, אמרתם נכון, יש עדיין מקומות של צער. אבל היום השמחה גוברת, כן? ולכן יש יותר ויותר אפשרויות, כן, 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 כן לפתוח את המקום של השיר. כן. זה קשור לדור שלנו? ברור. בדיוק ככה, קשור לדור שלנו. ממש קשור. אני אספר לכם סיפור, אני גדלתי בבית של הרב אליהו, היה לו מצד אחד פריחה,
הוא שומע שירים שלו של קודש. מה שהיה לו פריחה מזה. אולי הוא מסוגל לשמוע שיר. מצד שני, כשהיה שירים כאילו אמיתיים, מכוונים, נכונים, הוא היה יכול פשוט מאוד שמח. וזה סיפר לי, אברהם פריד סיפר לי, אמר לי ש... אומר, אני הייתי שר בחוץ לארץ, ולא הייתי בארץ, ויום אחד מישהו ביקש מהרב אליהו, נדמה לי מזה, היה מוישה דויץ', היה לו איזה גמח של קמחא דפסחא, והוא עשה איזה ארגו, עשה איזה ערב התרמה, וביקש מפריד שיבוא. פריד לא רצה לבוא. אז הוא סיפר לי, אברהם סיפר לי, הוא אומר לי שהרב אליהו כתב לו מכתב, אתה מוזמן לבוא לארץ ישראל לשיר ב... אז הוא אומר, הלכתי לרבי מחב"ד, אמרתי לו, מה אני עושה? אמרו לו, לא. ראיתי את המכתב, אמרו לרב אליהו, קרה לך, אין לך ברירה, סע לארץ ישראל. אמרו, נסעתי פעם ראשונה לארץ ישראל, הופעתי באותו אירוע, ואז הרב אמר לי, זה חשוב מה שאתה עושה. תלך, תשיר, תרומם, תחזק, תשיר שיר הקודש, תיתן עוצמה, תיתן חיות, תיתן... הוא אומר, פשוט הוא... תפס אותי וניער אותי, נתן לי ציווי ללכת ולשיר ולרומם בשיר הקודש. שתבינו, יש... אני אומר לכם דברים לא פשוטים כל כך. מכיוון שיש כאלה שעדיין מחזיקים באיך נשיר את שיר השם מנדמת נחר. אבל הרב היה לו מאוד חשוב שישירו שירי קודש. כשזה בקודש, היה מאוד מעודד. היה עד היום, במקום שבו הרב היה מתפלל, יש איזו שבורה של חזנים, כל אחד יותר טוב מהשני, והרב היה אומר להם, אל תשאירו לי אף פעם שיר של פריד אל אטרש, ולא יודע איזה כל מיני זמרים וזמרות ערביות שלקחו את המנגינות שלהם, ולבישו את זה על קדיש ועל קדושה ועל כתר. לא רוצה לשמוע את המנגינות שלהם. רק שירים, שנוצרו פה בארץ ישראל. תלחינו שירים, הוא אמר להם. תלחינו מנגינות. אל תביא לי מנגינות של זמר ערבי או זמרת ערבייה. כי המנגינות האלה מבטאות את הנפש שלהם. אז מה בכך שיזמת את זה אחר כך על קדיש? מבטאות את, את התנועה הרוחנית שלהם. זה לקדש את החזיר. אתה לוקח מנגינה שהיא באה מנפש רעה. היא שרה שהיא רוצה לאכול כבד של חייל ישראלי. בסדר? זה השיר שלה. אני אקח את השיר שלה ואני אלביש אותו לקדיש? למה אני צריך לקחת ממנה? אני צריך לקחת לחיות מהצינור שלה, הצינור הרוחני שלה? אני צריך לשיר את השירים של וגנר? מיסות של כנסייה, שספוגות באנטישמיות. מה, אנחנו לא יכולים לפתוח צינור חדש שלנו? אז הוא אמר להם, אני לא רוצה לשמוע את השירים האלה. תפתחו את הצינור הרוחני שלכם. והצינור הרוחני של עם ישראל נפתח. ממש, אני זה כל כך... הייתי בשני התקופות. אז אני, זה כזה חושך ואור כזה. התקופה שכל היחס, כל הצינורות היו סגורים, ו... יום אחד אחרי, כל הצינורות תפתחו. פתאום, שצר, כל שבוע אני זוכר, אני התחילו שירים, ואז היה פרחי, קורא לזה. פרחי ירושלים, פרחי זה, כל השירים, כל מיני שירים היו כאלה של... פתאום, מעיינות של יצירה נפתחו. הרב אמר, נפתח מעיין של יצירה אוכלית, אתה צריך להביא את פריד אל אטרש. צריך להביא כל מיני שירים שלהם. אז לפני השירים יכולים, קודם כל צריך לדעת כל שיר מאיזה מקום מגיע. למשל טרנס, שירי טרנס שהזכרתם מקודם. עכשיו, מה השירים האלה עושים לבן אדם? יש שירים שהם פשוט נכנסים את האדם לטלטול, לעצבנות, כן? אני לא אמר, אני לא... זה לא, זה צודק. כן, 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 ודאי, ודאי. שהם פשוט... כאילו רוצים להעביר את האדם, מה זה טרנס? טרנס זה מעבר, נכון? Mm-hmm.
כאילו להעביר את האדם למקום עליון, אבל הם מעבירים את האדם למקום תחתון. כן? יש הרבה כל שיר הוא למעשה סוג של טרנס. יש גם שירים של סופרמרקטים. לא יודע משמע שמתם לב פעם. אז בסופרמרקט יש טרנס שמביא אותך למוד של קנייה. כן, מנגינות כאלה. כן, זה שירים מיוחדים. שיוצרים לך את החשק לקנות, או לא נורא, יש אשראי, העגלה לידך, תקנה. שירים, יש שירים, יש שירים שנבדקו, כן? איזה שירים מצליחים לגרום לך לקנות, ויש שירים מצליחים לגרום לך לרקוד, ואיזה שירים עושים אותך עצבני, ויש, תדעו לכם שהיו מקצבים, מקצבים שהיה תקופה שהיה אסור לשיר בהם. היו נקרא להם מקצבים של שטן. מרווחים גם היום. אה? היה גם מרווחים. כן, מרווחים. למה? מכיוון שהיה להם מקצבים שמביאים את האדם להלך רוח שהוא יכול בסוף לרצוח או לגנוב. אה? היו, היו. אני לא אומר שזה. מה? מטל. מה זה? מוזיקה שעדיין קיים. כן. מקצבים שהם מובילים את האדם למקום מקולקל. לכן מאוד צריך להיזהר מוזיקה. כן? אבל איך זה קורה שזה משפיע ככה? אה? איך זה קורה שזה ככה משפיע? איך זה קורה שזה ככה משפיע? שאלה יפה. תשובה. אם זה יכול להביא לנבואה, אז כנראה. זה השאלה. זה שואלת, למה זה יכול להביא לנבואה? תשובה, תפסו חזק את הכיסאות, איך נברא העולם? איך נברא העולם? או בואו נעשה את זה בשלבים. איך ניתנה התורה? בשירה או באמירה? התורה נקראת שירה, לא? התורה נקראת שירה? אבל היה ברקים ורעמים. מה? היה ברקים ורעמים, אבל היא ניתנה בשירה או ניתנה בדרמה, באף. זה מה שחושבים. בוא נאמר, זה היה האופן שבו עם ישראל קיבל את התורה, ומשה רבנו בא אליהם ואומר להם, למה אתם מקבלים אותה בצורה כזו? לא נכון, תקשיב, זה שירה. שירה, שירה, ודאי. לכן אנחנו קוראים את התורה, אנחנו קוראים אותה בניגון. למה קוראים את התורה בניגון? למה קוראים את התורה בניגון? הגמרא אומרת, כל הקורא בלא נעימה, בשונה בלא זמרה, עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים שלא ילכו בם. אתה לא יכול ללמוד גמרא בלי ניגון. וכל מי שהיה פעם בבית מדרש, יודע שזה ככה. אתה לומד גמרא, תקרא שלוש שורות, בם, בא לך ניגון. כאילו הניגון כתוב בתוך השורות. למה זה ככה? כי התורה נקראת שירה, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת שימה בפיהם. התורה נקראת שירה, היא ניתנה בשירה. כתוב באותה נעימה שמשה רבנו קיבל את התורה בהר סיני, באותה נעימה הוא לימד את הלוויים. הלוויים שהיו מנגנים בית המקדש, זה שיר שהם נולדו מאבא שלהם, שלמד מסבא שלהם, שלמד ממשה רבנו. הם מלמדים, זה לומדים. כן, גם ככה נזכור את זה. אז הם מלמדים את זה, והלימוד המקורי זה שמשה רבנו שמע בהר סיני. מה? טוב. אבל גם בריאת העולם הייתה כזאת. בשירה? בטח. אז למה לא כתוב לנו את השירה? אז מכיוון שאנחנו נוצרנו בשירה, כן? 10 מאמרות נברא העולם, זה 10 מאמרות של ניגון. אנחנו נבראנו בניגון, ברגע שאנחנו שומעים את הניגון הנכון, אנחנו מתחברים לשורש היצירה שלנו, לדיבור האלוקי. כי 10 הדיברות שמשה רבנו שומע, הם המשך של 10 מאמרות שבהם נברא העולם. לכן זה הניגון שמשה רבנו שומע בהר סיני, זה המשך לניגון של מעמד הר סיני, של בריאת העולם. אז העולם נברא בניגון. ממילא כשאנחנו שומעים את הניגון הנכון, אנחנו מתחברים לשורש ההוויה שלנו, לדיבור האלוקי, לנעשה אדם.
גם נבואה זה בא בשירה? בטח, רק בשירה. באמת? אז זה התחלנו. מה, באדם שרואה דברים? והיא כנגן המנגן ותהיה לה ברוך השם. מה אומרת? אין השכינה שורה. לא מתוך שחוק, לא מתוך עצלות, לא מתוך עצבות, לא מתוך שחוק, לא מתוך דברים בטילים, אלא מתוך שמחה של מצווה, שנאמר, והיא כנגן המנגן ותהיה לה ברוך השם. כן. כשאנחנו שומעים את השירה, אנחנו נכנסים למקום פנימי מאוד שלנו, כן? ומצליחים להגיע למקום של שורש היצירה. בתוכנו אנחנו נבראנו מתוך בשירה. אז אם אדם שר את השיר הנכון, אז הוא מתחבר לשורש שלו, למקום שאלוקים נגע בו. הרי אנחנו נוצרנו במגע אלוקים, נכון? ויפח ויפח משמעת חיים. אלוקים נפח בו למשמעת חיים, דרך המשמעת החיים אנחנו מגיעים לשורש שלנו. עם השורש שלנו, אנחנו מהמקום הזה, אנחנו ממשיכים את הדיבור האלוקי. חלומות זה סוג של נבואה חלשה. כי חלום זה אחד מ-60 בנבואה, קצת נבואה, יש הרבה מדרגות של נבואה. יש רוח הקודש, יש גילוי אליהו, יש הרבה מדרגות שמגיעות שהן לא ממש הנבואה, וגם בנבואה יש מדרגות שונות, כן? לא כל נבואה כמו נבואת משה וישעיהו, זה כמו נבואה של כל נביא, כן? יש מדרגות בנבואה, ויש מדרגות של רוח הקודש, ויש מדרגות של גילוי אליהו, ויש מדרגות של השראת שכינה. גילוי אליהו, סוג של מדרגות. יש ספר שלם שנכתב על זה, כתב על זה אבי חיים ויטל, נקרא שערי קדושה. יש הרבה מדרגות, איך מגיע, אבל זה מובנה בתוך כולנו. ועוד מילה אחת, זה כתוב שבימות המשיח, הנבואה תהיה, תחזור לכולנו, כן? אשפוך רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם. כן, יש מצב שבו כל העם מתנבא. כל הפשוטי העם? מה זה מתנבא בעצם? מה? מה זה מתנבא? יש מדרגה, יש נבואה שמגיעה לאדם לפי מדרגתו. ויש נבואה שמגיעה לאדם לפי מדרגת העם. נניח, במעמד, בקריאת ים סוף, אז כולם מתנבאו. אפילו ראתה שבחה על הים, היא לא התאמצה, היא ישבה ושתפה כלים, פתאום וואו, בא לה נבואה. לא מחמת עצמה, מחמת שהעם היה במדרגה הנכונה, כן? או בני ישראל ועמד הר סיני, כולם היו במדרגת נביאים, כולם שמים אנוכי השם אלוקיך. לא שכולם היו במדרגה, אבל העם, אלוקים כאילו דוחף את העם קדימה, מרומם אותם למדרגה המסוימת שהיא לא, הם לא, זה לא הם, הם מסוימים. כולל הרשעים. כולל הרשעים. מרומם את כולם למדרגה מכיוון שזה מה שנצרח באותה שעה לעם ישראל. אבל זו מדרגה שנצרחת באותה שעה לכולם. עכשיו שתדעו, אני באופן אמיתי, אני אגיד לכם את המשפט שזה כבר נסיים, אולי פעם משיעור אחר, כל אחת פה יש לה נבואה, כן? לכל אחד יש מאיתנו משהו בנבואה. ואני יכול אפילו לספר לכם איך אני יודע את זה, אבל זה לא הזמן, כן? אנחנו חיים עם זה. אנחנו 24/7 חיים עם זה. לפעמים זה צף, לפעמים זה לא צף. לפעמים זה קיים, לפעמים זה מודע, לפעמים זה לא מודע. אבל זה מובנה בתוך כולנו. מה? לפעמים זה אינטואיציה. זה לא נבואה, זה בחינה, אחד מ-60 אולי בנבואה. אחד מ-60? מה? כאילו זה קשור לחוש השישי? זה מה שקוראים לזה חוש שישי, אבל יש לזה הרבה... לדעת דברים ש... במילים שלנו. במילים שלנו, כן. אבל יש הרבה, כל אחד מאיתנו, אני יכול אפילו לספר לכם סיפור אחד כדי שתבינו מה אני מדבר. רוצה לשמוע סיפור? טוב, יש כמה סיפורים, אבל אחד אני אגיד לכם. אולי אפילו שניים. אחד, אספר לכם.
הרבה פעמים אני יושב, נגיד, סנדק באיזה ברית, נגיד, תודה. ובאים אליי אנשים לבקש ברכה. עכשיו אני יושב, כל אחד בא, נגיד 50 איש באים לבקש ברכה. ואני שם לב תמיד זה ככה, זה קורה, יקרו כמעט כל יום, כן? הרי אחד מתקרב, אף אחד לא שומע אותו, נכון? הוא בא אליי, אמר לי, הרב, אני רוצה ברכה לרפואה. ברך אותו. בא השני, הרב, אפשר ברכה לרפואה? בסדר. 50 איש, מתוכם 45 מבקשים ברכה לרפואה. למחרת, 50 אנשים, 45 אנשים מבקשים ברכה לפרנסה. או לזיווג ילדים. אבל זה כל פעם ככה. אני כמה פעמים, בתחילה לא שמתי לב, ושאמרתי, מה זה המקרה? כן, זה קורה כל כך, המקרים לקרוא כל כך הרבה פעמים, אבל איך זה יכול להיות? מה קרה פה? זה שער פתוח כנראה, כן? ואנשים חשים שזה השער. הם לא יודעים, הם לא יודעים מי ש... אני היחידי שיודע מה כולם מבקשים, נכון? הם לא תיאמו ביניהם, כן? אבל אתה רואה שכולם מכוונים למקום הנכון. מכוונים. מכוונים. ואם מישהו בא ביום שכולם רוצים רפואה, כן? ובא מישהו מבקש פרנסה, אני מברך אותו, אני מחכה. עוד דקה הוא התחיל לברך לבקש בקשות לרפואה. אני יודע, כאילו, איך אתה יודע? כי זה השער הפתוח, ואנשים חשים אותו. תגיד למה שאתה, תגיד לו, אתה חש, אתה, למה ביקשת רפואה? כי... אתה לך איזה תירוץ. זה סיפור אחד. סיפור שני, הרבה יותר עוצמתי. אני אומר לכם את זה פשוט, זה מבהיל, אבל זה, אם תתבוננו, תראו כמה זה נכון. מה הביא את היהודים, מה מביא את היהודים במשך 130 שנה? שמה? במשך 130 שנה, לעלות לארץ ישראל. איזה קול פנימי קורא להם לעלות? הם בסוף עולים, כל אחד עולה כי הוא החליט, כן? אבל בסוף... מה? זה, אוקיי, שמות, קראתם זה הרבה שמות, אינטואיציה, טלפתיה, חוש אישי, חוש רביעי, חוש חמישי. אבל תבוא הרבה, היה תבוא הרבה גם 2,000 שנה קודם ולא עשו את זה, ופתאום זה קורה וזה לא קל, בכלל לא קל יהודי לעלות, אבל הוא עולה. יש הרבה החלטות שהעם מחליט שאתה, מאיפה זה בא? מאיפה זה מגיע? אני אבד לכם דוגמה של עלייה שהיא דוגמה מוחצת, כן? זה לא הרצל, הרצל היה חי 3 שנים, יותר 10 שנים, בפעילות הזאת. אבל אנחנו 130 שנה בגל הזה. והיו הרבה סיבות למה לא, והרבה אנשים שדיברו נגד, ופעלו נגד, ועשו נגד, ועמים שעשו נגד, והחלטות באום שהיו נגד. מי יקרא לנו להתיישב אותם ושומרון? איך זה קרה בכלל? מי יקרא לנו לבנות את ירושלים? מי יקרא לכל תהליך התשובה שקורה בעם ישראל? איך זה קורה? זה כוחות פנימיים שמניעים את כולנו. מי שקשוב, קשוב, הרוויח. מי שלא קשוב, מי שקשוב לרדיו, מי שקשוב לטלוויזיה, מי שקשוב לאח הגדול או לדעמה, למשחקי הכס או כל מיני דברים אחרים, אז הוא הפסיד את השמיעה הפנימית הזאת. וזה כן ברמות אחרות אחד מהשני? מה? ברור שזה ברמות אחרות. יש דבר שהוא מגיע לכל העם, כמו מעמד הר סיני כזה, שזה בא לא מגללנו, בא עלינו. לוקחים אותנו, מעלים אותנו במעלית. זה מעמד הר סיני, קריאת או קריאת ים סוף. ויש... יש כי את כל השם שבכוח, כל השם בידה, שפועל, מפעם בכולנו, ויש מי שמקשיב, ויש מי שאותם את הקול הפנימי ומקשיב לקול החיצוני. התפקיד שלנו היום זה רק לגרום לאנשים להקשיב לקול הפנימי וזהו. תהיה רגע בשקט, תקשיב פנימה, וואו, פתאום הוא שומע את הקול. שזה קם בכל אחד. וכמה שאדם מטהר את עצמו יותר, הוא שומע את זה יותר. אז זה לא שמיעה, זה שמיעה פנימית.
מי שמתבונן רואה שאנחנו פשוט חיים בדור של שמיעה פנימית. אגב, לא רק אנחנו, העולם. שפוך רוחי על כל בשר. אבל זה באמת נושא לשיעור אחר. אז מאוד כדאי להיזהר עם מוזיקה. כי דרך המוזיקה אנחנו נוגעים בנשמה שלנו. וכדי שהשירה תהיה רק שירה כזאת שפותחת לנו את השערים ולא מבלבלת אותנו. שירה זה דבר מאוד קדוש, מאוד חשוב, מאוד עדין, מאוד מדויק, מאוד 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 חשוב. בהצלחה. Thank you.